בטבלה הזו אתם רואים במרכז את המילה החרדים וסינת והשנה תשע"ב. זו הפגישה מהטובות ביותר בתורה של המילים האלה, סינת החרדים כמובן, ושהשנה הזאת בולטת בעניין, כפי שאמרנו, זו שנה מיוחדת. יש בה, כפי שהסברנו כבר, התופעה של ברור, שפירושה שאנחנו רואים תופעה שמביאה לבירור בין הטוב והרע, בין הקודש והחול. זו בעצם תופעה שהרבה הרבה מוזכרת בקבלה, שזה הקדמה לביאת המשיח, שאז יראו מי הם יראי אשר מתים, מי הם לא, וכמובן את ההפך מזה. ככה שכל מה שקורה היום, השנאה הזאת שהולכת מתגברת בצורה קיצונית ויותר, מלמדת על כך שיש פה ממש כוחות שפועלים בהשפעת הערב רב, שאתם רואים פה את הערב רב, מופיע פה הערב רב, ממש חוצה את כל זהו, ואתם רואים פה את שנאת החרדים, השנה הזאת כפי שאמרנו, והמעניין ביותר, שדווקא בפסוקים האלה, כפי שראינו גם ביוטיובים אחרים, שתופעה מאוד מעניינת בעניין הוא, שרואים שמקום שדווקא ראוי לגאולה, לשקט ושלום, הנה, והניח לכם השם מכל אויביכם וישבתם בטח, ממש הבטחה נפלאה, לא יותר צרות מהאויבים, ומשיח, זו הפגישה הכי טובה בין ישיבת פתח, בטח למשיח, כן, כמובן שמשיח הוא שיביא את המצב הזה, אבל מעניין שבאותה טבלה שרואים שיש אנשים שמאמרים, ייתם עם השם, שרואים שנאה איומה, כפי שהיה היום, הרביצו לו ילדים קטנים מסכנים, כן, בגלל שהם נראו חרדים, סולסולי פאות, ילדות בית יעקב, ממש מופיע פה, הקצנה נוראה ושחיתות, שצרינו נוער ישראלי, רואים מה שקורה בדיסקוטקים הזה, או כיצד הם מסוכנים, אז רואים את זה גם לגבי העניין הזה, מסוגלים לא עלינו גם לרצוח, ושרואים את הרציחות בקברטים, בזהו, בגלל עניינים כאלה. אם כן, יש לנו פה את התופעה המעניינת ביותר של המצב הנורא של שנאת החרדים של השנה הזאת, שהיא שנה מסוגלת גם לגולה, ואפילו הפסוק המעניין פה אומר, מספר על מקרה שיש מישהו בשנאה יעטפנו או ישליך עליו, או מצב שהתורה אומרת על העונש של מי שבשנאה עודף מישהו, פוגע במישהו, וכמובן שהעונש כתוב, התורה מתייחסת לזה, והנה דיפו במקום הזה מובא שנאת החרדים, שבא זה לביטוי במעשים נוראים היום, גידופים, מכות לחרדים, חרדיות, זה ממש תופעה אנטישמית יהודית לצערנו. אבל כפי שאמרנו, תופעה שמלמד שאנחנו מאוד קרובים לביאת המשיח, ושכתוב בספרים שזה המצב של בית המשיח, והמעניין ביותר לכן, שאנחנו רואים פה, את המילה תשובה מופיעה, אתם רואים פה איתו ממש את המילה תשובה מופיעה כאן, והמשיח פה, כפי שאומר הרמב״ם, אין ישראלים נגלים אלא בתשובה. אם כן באמת ראוי לעיין ולהתבונן בדברים האלה, לראות מה זו תורה, כיצד כל מה שהתורה אומרת הכל מתקיים, כי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם על פי התורה, והיא בבחינת תוכנה של מחשב, ככה שכל מה שקורה אנחנו רואים היום ממש בצורה ברורה ביותר בתורה. ואם כן, כל יוטיוב שאנחנו עושים באמת על הנושא מוסיף ומלמד על כמה שהדברים האלה מתאימים ונכונים, כי הנה המציאות מלמדת לנו את הדברים האלה. אם כן, נקווה שבאמת התוצאה תהיה שיעשו תשובה, ועשיית תשובה, כפי שאמרנו, היא התנאי ההכרחי
לביאת המשיח. אם כן, יש לנו פה תשובה, יש לנו את המשיח, ונקווה שבאמת זה מה שיהיה, ואז נראה באמת את הגאולה השלמה במהרה בימינו. אמן.